אנחנו בעולם שבו אנחנו חיים, אנחנו רוצים, אנחנו מפוקסים על להשיג מטרות. ועולם הרפואה אימץ מאוד את המודל הזה. כלומר, בעולם הרפואה אנחנו רוצים להבין מה קרה, ואנחנו רוצים להבין בדיוק איך אנחנו יכולים לסדר את זה. כמובן שהמיומנויות האלה הן מגיעות לאיזושהי תקרת זכוכית, שאנחנו לא תמיד מצליחים להבין מה גרם למה שקרה. וגם לפעמים שאנחנו כן מצליחים להבין מה גרם למחלה הספציפית הזאת, לפציעה הספציפית הזאת, לחרדה הספציפית הזאת, אנחנו לא יודעים איך לסדר את זה. אנחנו הגענו לגבול מבחינת היכולת שלנו להתערב. NSA בעצם מציג גישה לגמרי שונה. מה שאנחנו רוצים זה במקום לנסות לעשות פעולה על הגוף, במקום לנסות לנצח את הגוף, במקום לנסות משהו שהוא מניפולטיבי, לעשות דבר אחד בשביל להשיג משהו אחר, שזה הכל בא מהחשיבה שלנו, אנחנו אומרים, רק רגע, יש כאן גוף שהוא סופר אינטליגנטי. אז האם יכול להיות שהמחלה היא התרופה? האם יכול להיות שהמגבלה שאנחנו חווים בחיים שלנו, לא משנה, הכתף, הברך, הגב, הנשימה, האור, כל דבר שאנחנו כרגע מתמודדים איתו מבחינה סימפטומטית, האם יכול להיות שזה חלק מהריפוי שלנו? והתשובה, בגישה שאנחנו באים ממנה, בהחלט כן. וזה הדבר הראשון שלמדנו בשיעור כירופרקטיקה, ולומדים את זה אפילו בשיעורי רפואה. בשיעור ראשון, הגוף הוא אורגניזם שיודע לרפא את עצמו. אני לא מרפא אף אחד. אבל מה שאני יכול לעשות, אני יכול ליצור את הנסיבות, אני יכול ליצור את התנאים שיאפשרו לגוף לרפא. כן, אנחנו משתמשים בעמוד השדרה בשביל להשיג את התוצאות שאנחנו רוצים, אבל אנחנו לא מטפלים בתסמינים, אוי ואבוי. אבל מה שמעניין זה שהרבה פעמים עובר חודש, עוברים חודשיים, והמטופל אומר לי, תקשיב, כן, אני באתי אליך בגלל הפסוריאזיס, אבל אתה יודע, אני לא אמרתי לך שכשהייתי בן 5, אני נפלתי מהנדנדה, ואני שברתי את הרגל, ומאז הייתה לי צליעה, וכל הגוף שלי הסתובב, ואני עשיתי לזה המון טיפולים, אבל מאז שהתחלנו את הטיפולים, משהו ממש השתנה לי ברגל, פתאום ההליכה שלי, אני מרגיש שכל הגוף שלי התייצב. וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אנשים מדווחים על שינויים שהם בכלל לא סיפרו עליהם. הם אפילו לא היו במודעות שלהם כשהם באו וביקשו טיפול. אז לשנות את הגישה זה אומר לבוא פתוחים. זה אומר, אני לא בא עם האג'נדה שלי עכשיו בניסיון להשיג את מה שאני רוצה להשיג על בסיס הנתונים שאני מכיר, אלא אני עוזב רגע את מה שאני מכיר ואני פתוח, ואני רוצה ללמוד מה עוד אפשרי בשבילי.